אתם רואים גם אצלכם? הנה. אז שלום לכולם, אנחנו במפגש קליל ונחמד על כל מיני רעיונות שאפשר בעצם לשלב בלמידה מרחוק, לא משנה אם זה בזום, אם זה במיט, אם זה בטימס, כל אחד והדרך שבה הוא מעדיף לעבוד. מה שבעצם פתחנו למי שככה היה בהתחלה, פתחנו את המפגש שלנו עם כתב סתרים, ובכתב סתרים, אני תכף מקרינה את זה שוב, מי שהספיק לפתור, השאלה הייתה מה בעצם הדבר הכי מאתגר בלמידה מרחוק. אז זו הייתה שאלת פתיחה, זה ככה גם העביר את הזמן עד שכולם מתחברים, וגם בעצם זה איזשהו כלי מאוד מאוד פשוט, אני אוהבת להראות אותו גם לתלמידים וגם למורים בהרבה הדרכות של משחקים, ואנחנו נראה אחר כך איך יוצרים כתב סתרים כזה, זה ממש עניין של שניות, ואיפה אפשר להשתמש, אז אנחנו ננסה ככה להתאים את המשחקים שאני מדגימה, הבנתי שיש פה גם גננות, גם יסודי, גם חטיבה ותיכון, אז אני אנסה להדגים, אבל שוב, גם אם זה לא אחד לאחד, אני סומכת עליכם שתיקחו את הרעיונות, ותעשו עם זה אחר כך את מה שמתאים לכם, ותתאימו את זה לקהל יעד או למקצוע, כן, לא כולם פה מחנכים, יש פה גם מורים מקצועיים, וגם בשיעורים בלמידה מרחוק של מורים מקצועיים, אנחנו היינו רוצים שתהיה למידה חווייתית ונחמדה. אז פתחתי, כמו שאמרתי, עם הכתב סתרים, שבעצם אפשר להשתמש בזה, אם לדוגמה אני רוצה לעשות להם איזושהי חידה, מה הדבר שאנחנו הולכים ללמוד עליו היום, או מה הדבר שנלמד עליו מחר, ואז לשלוח להם איזשהו את הכתב סתרים, והם צריכים לפתור, או אם אנחנו עושים להם סוג של חדר בריחה כזה, בעזרת שאלון לדוגמה של גוגל, בשאלון פורס, אז אפשר להכניס כתב סתרים, אז אנחנו אחר כך נראה איך אפשר להכין עם זה, אבל זה בעצם מאוד מאוד פשוט להפעיל, ואפשר באמת המון רעיונות איך להשתמש בזה. אז אני רוצה קודם כל להתחיל עם כמה רעיונות למשחקים, יש בתי ספר שקוראים לזה מפגש בוקר, יש כאלה שעושים מפגש יומי, מפגש כיתתי, איזשהו מפגש שאנחנו עושים או המחנכים או המורים מקצועיים עם התלמידים, כדי לראות מה שלומם, אז במקום רק להגיד היי שלום מה שלומכם ולרשום מי היה, אז ככה כל מיני רעיונות של דברים שאפשר להפעיל אותם, אני אומרת שוב זה מתאים גם לזום וגם למיט, יש משחק אחד ספציפי שאני יודעת שאפשר להפעיל אותו רק בזום, נגיע אני אסביר על זה. אז אני מתחילה מכמה דוגמאות, כמה רעיונות, שוב הכל מוקלט, לא צריך לרשום, אז אנחנו יוצאים לדרך. אז רעיון הראשון, משחק הזיכרון, בסדר? אנחנו בעצם עושים חלוקה לחדרים של זוגות, אז אם לדוגמה במיט יש לנו גם אופציה של חלוקה לחדרים, אז אנחנו בעצם שולחים אותם זוג לכל חדר, ואז הם ביניהם, נותנים להם נניח 3 דקות לכל זוג ילדים, והם צריכים לבחור איזשהו חפץ מיוחד שיש לשניהם, זה יכול להיות תפוז, זה יכול להיות אוזניות בצבע ורוד, זה יכול להיות כרית, זה יכול להיות משהו שלשניהם יש בדיוק אותו דבר, והם בעצם צריכים ללכת ולהביא את החפץ המיוחד הזה, בסדר? כל זוג מביא חפץ מיוחד להם, כולם מכבים את המצלמות, שזה חלק שהם מאוד מאוד אוהבים, ובעצם אני מאוד אוהבת לשלב את הנושא הזה של סגירת מצלמות כחלק מהפעילות, ואז כשאני מבקשת לפתוח, הם בדרך כלל מכבדים ופותחים, כי הרבה פעמים אני גם מרשה בעצם לסגור עם זה לצורך פעילות, אז זה ככה היה טיפ. ואז אנחנו בעצם בוחרת את אחד התלמידים, ואני אומרת לו, תבחר קלף כאילו את אחד המשתתפים, נניח הוא בוחר בדנה, ואומר, דנה פותחת את המצלמה שלה, ומראה לא אומרת כלום, מראה רק את החפץ שהיא מחזיקה ביד, ובעצם הוא צריך לבחור עכשיו מישהו אחר, לא יודעת, יוסי, ויוסי פותח את המצלמה שלו, אם הם זוג, הם יראו שניהם את שני החפצים, ואז בעצם משאירים את המצלמה שלהם פתוחה, ויודעים שהקלף הזה הוא באמת הזוג הזה, יש לו את אותו החפץ, אם לא, הם מכבים חזרה את המצלמה, ואז נותנים שוב למישהו אחר, לבחור איזשהו אחד מהתלמידים, וככה זה ממש הופך להיות משחק הזיכרון, צריך לזכור שלא לכולנו החלונות מסודרים אותו דבר, אז זה בכלל נחמד, ואם פתאום מישהו יתנתק או יצא או יתחבר, אז החלונות זזים, ואז זה לא ממש כמו משחק זיכרון שהופכים את הקלפים, ואיפה, אני זוכרת שזה היה בצד ימין למעלה, אני צריכה לזכור אצל איזה מהחברים זה היה, כי יכול להיות שפתאום הסדר משתנה. אז זה רעיון אחד נחמד, יכול להתאים באמת לטווח גדול של גילאים, בהתאם לצורך שלכם. משחק הבא, משחק התנועות, מוצאים איזשהו תלמיד לחדר המתנה, אז לדוגמה בזום אפשר להוציא לחדר המתנה, במיט לא, אז אפשר להגיד לאחד התלמידים תסתובב, ממש רואים אותו מסתובב עם הגב למצלמה, ואז בוחרים את אחד התלמידים, כמו שבדרך כלל עושים את זה במעגל, שעושים תנועות וכולם, ואותו אחד עושה תנועות וכולם חוזרים אחריו, אז אותו דבר כאן,
בוחרים איזשהו תלמיד, ובעצם הוא עושה את התנועות, וכל המצלמות דלוקות, זה בעצם עוד דוגמה למשהו שמעודד אותם לפתוח מצלמות כדי להצטרף למשחק, וכולם חוזרים אחרי אותו אחד, והתלמיד שיצא, או זה שהסתובב, צריך לנחש מי זה שמוביל את המשחק, ואפשר לעשות את זה כמה פעמים. שוב, רעיונות למשהו שאפשר ככה לפתוח איזושהי פתיחה כלילה, או סיום שיעור, או שיעור רגיל, זה לא יכול להיות מה שקראתי מפגש בוקר, אפשר לעשות את הפעילות הזאת. זיהוי קול, זה עובד בזום, אני אסביר למה, כי בעצם צריך לכבות את המצלמה ולשנות את השם. בזום אנחנו יכולים לפתוח לתלמידים את האופציה לשנות את השם, צריך לבדוק אם גם בזום החינמי, גם יש לנו אפשרות, ואז בעצם כל אחד יכול סתם לכתוב סימני שאלה, סימני קריאה, סתם איזה שהם אותיות, ואז הם מכבים את המצלמה ובעצם אין לי מושג מי נמצא מאחורי כל ריבוע שחור, ואז מבקשים ממישהו להדליק את המיקרופון שוב בזום, זה עובד קצת יותר טוב, כי אתה בעצם יכול לבקש ממישהו להדליק, ואז הוא רואה שהוא קיבל בקשה להדליק את המיקרופון, במיט זה לא אפשרי, אבל ככה קחו את זה, אולי תעשו עם זה איזשהו רעיון גם במיט, ואותו תלמיד משמיע איזשהו קול, אנחנו לא רואים אותו, אנחנו רק שומעים, ואז התלמידים או כותבים בצ'אט את הניחוש, או פותחים מיקרופון ואומרים זה זה, זה זה, זה זה, אז זה נחמד. דבר הבא, איזשהו חידות, אז אפשר שהמורה או אחד מהתלמידים ישאל חידה, והתלמידים יכתבו תשובה בצ'אט, או יפתחו מיקרופון, או אפילו יכולים לקחת דף ולכתוב מהר את התשובה, או מי שיש לו לוח מחיק בבית, לפעמים לקטנטנים, דווקא כיתה א', הרבה פעמים מתרגלים על לוח מחיק, אז יכול להיות שיהיה להם, ואז הם כותבים, ככה שמים את זה מול הלוח, מול המצלמה, ואז תלמידים שבעצם ענו את התשובה, או ניסו לנחש את התשובה, וזה מאוד מאוד נחמד. אני תכף אתן עוד כמה רעיונות, ואני אעצור זמן לשאלות, ואז נעבור להדגמה מסוג אחר. משחק הבא, משחק השירים. כל תלמיד בוחר שיר אהוב, ומעביר את זה למורה או למורה. בעצם זה משהו שאפשר לעשות אותו מראש, לפתוח איזשהו קובץ שיתופי בגוגל, וכל תלמיד כותב את השם שלו, או שרק רושם את שם השיר שהוא אוהב ומאוד רוצה להשמיע, או שהוא אפילו שם, אם זה כיתה בוגרת יותר, אפשר ממש לבקש להם לשים את הקישור, שזה יהיה הביצוע הספציפי או השיר הספציפי שהם אוהבים ורוצים להשמיע, ואז בעצם כל בוקר, כל יום נפתח בשיר של אחד התלמידים, ואז זה גם יכול לעודד אותם. אם אני יודעת שהיום המורה משמיעה את השיר שלי, זה ייתן לי עידוד לבוא ולהגיע בזמן למפגש, זה משהו שהוא מאוד נחמד. ראיתי פה שמישהי שאלה איך משנים שם במיט, אז אי אפשר לשנות שם במיט, לכן אמרתי שהמשחק הקודם עם השינוי שם, זה משחק שמתאים רק לזום, רק הערת סוגריים, שוב אי אפשר לשנות שם במיט, השם נגזר אוטומטית מכתובת המייל שהתלמיד או המורה יתחבר. משחק החפצים, אז אפשר להכריז על איזשהו חפץ או על איזשהו צבע של פריט, כן, היינו יכולים לעשות את זה עכשיו, הייתי אומרת כולם הולכים להביא משהו בצבע כחול, משהו בצבע ירוק, משהו עגול, ואז כולם הולכים להביא וכל אחד מראה את זה לכולם. אפשר לעשות את זה גם אם רוצים כזה קצת סגנון של נקודות, אז אם אתם מכירים בארץ עיר, אז ככל שכותבים מילה נדירה יותר, מקבלים יותר נקודות, מכירים? אז גם כאן, אם לדוגמה ביקשתי משהו צהוב, וכולם רצו והביאו בננה או לימון, אז המטרה היא לחפש דווקא ללכת, ולחפש משהו שהוא סביר שהאחרים לא הביאו, ואז אולי לתת על זה איזה שהם נקודות, אז זה יכול להיות רעיון נחמד. דוגמה הבאה, רוח נושבת, אני מניחה שאתם מכירים, יושבים במעגל, כל אחד אומר איזשהו שם של משחק, ואז בעצם גם פה כולם מכבים מצלמה, אבל מה שעושים בדרך כלל יושבים במעגל, ולדוגמה המורה אומר, הרוח נושבת לכיוון כל מי שיש לו יום הולדת בחודש הזה, ואז כל מי שזה רלוונטי לגביו המשפט שהוא אמר, קם ומחליפים מקומות עם כל מי שיושב. אז איך זה עובד בזום? כולם בעצם מכבים מצלמה, והמורה מכריז הרוח נושבת לכיוון כלשהו, ומי שזה רלוונטי עבורו מדליק את המצלמה, ואז זה נחמד לראות כל מי שהיה, לא יודע, התקשר לסבא וסבתא, לדוגמה לעודד אותם, אז כל מי שעשה את המשימה והתקשר לסבא וסבתא, מדליק מצלמה, וככה אפשר לפרגן להם. או מי שהוא בכור, או מי שיש לו בעל חיים בבית, או מי שהייתה לו, בתקופה שלנו, מי שהייתה לו הזקה, או מי שכן, תתאימו את זה לרוח התקופה, כמובן מתוך מטרה לעודד ולחזק, ולא מתוך מטרה חלילה להחליש.
חבילה עוברת, איך משחקים חבילה עוברת? אני אומרת, כל המשחקים שאני מראה לכם עכשיו, זה הכל דברים שאני עשיתי עם התלמידים בלמידה מרחוק, וגם עכשיו בלמידה מחירום, זה עובד וזה נחמד ביותר. אפשר בעצם מראש מכינים, או מי שיש לה הזקה, תשמרי על עצמך, יש הקלטה אחר כך. אז המורה או המורה מכינים מראש משימות או שאלות על פתקים, או אם אתם מכירים גלגל המזל, אנחנו עוד מעט נראה גם איך עושים אותו ובמה אפשר להשתמש בו, ובעצם מכינים רשימה של משימות ושאלות, והמורה מעביר ככה אצבע על המסך, על כל המשבצות, עד שמישהו אומר לו סטופ. אף אחד לא יודע איפה האצבע שלי נמצאת, כמו שאמרנו, כל אחד יש לו את סדר המשבצות האחר, ואז מי שהסטופ עליו, הוא בעצם, אני אומרת, יצא לי זה וזה, והוא צריך לענות על השאלה, או לעשות את המשימה, או לבחור משהו לעשות. אז זה סוג של חבילה עוברת, זה מאוד נחמד, אפשר ממש להכין את כל הפתקים בתוך קופסה סגורה, וככה להראות להם שהם מערבבים ומוציאים איזשהו פתק, ומה שיוצא אני מרוצה, ואפשר לעשות איזה שאלות על החומר, שוב מורים מקצועיים יכולים לעשות שאלות חזרה על החומר שלמדנו, ואז עונה מי שיצא באצבע. עוד שנייה אחת נסיים, ואז שאלות על המשחקים. רגע אחד. רגע אחד נדיה, סליחה. חפץ אהוב או בעל חיים, אז אפשר שכל יום תלמיד אחר, זה ממש אופציה להעצים את התלמידים, שכל אחד יכול להציג איזשהו חפץ, איזה חיית מחמד, בעצם זה הזדמנות, כי לדוגמה אם אני רוצה שמישהו יראה לי בכיתה, לכיתה הוא לא יכול להביא את החיית מחמד, ולנצל את זה שהילד בבית, ולהביא איזשהו חפץ או משהו מיוחד, איזה דגם גדול שהוא לא היה רוצה להביא את זה לכיתה, אז זאת הזדמנות להביא את זה כאן, ובעצם לפתוח את היום מזה. משחק הכתרים, גם משחק מוכר, ששמים את הכתר, ובעצם יש איזשהו מושג, איזו מילה, איזה ביטוי שצריך לנחש אותו, אז גם כאן אנחנו לוקחים את אותו תלמיד אחד שבוחרים, הוא מסתובב עם הגב למסך, זה מספיק, הוא לא צריך אפילו לצאת, מראים לכל המשתתפים את הפתק או את המילה עם מה שאנחנו בעצם רוצים להמחיש, שוב אם זה מורה מקצועי אז אפשר מושג של משהו שלמדנו, זה יכול להיות שם של אחד הילדים מהכיתה, זה יכול להיות דמות, זה יכול להיות חפץ בהתאם למה שאתם רוצים, ואז המורה מציג לכולם את הביטוי, ואותו תלמיד שיסתובב, מסתובב חזרה ושואל שאלות, והתלמידים יכולים לענות לו כן ולא, הם יכולים לפתוח מצלמה, הם יכולים להשתמש באייקונים, וזה בכלל ישמח אותם, כל האימוג'ים למטה שהם משגעים את השכל והם משתמשים איתם, אז הנה הזדמנות להשתמש בזה לטובתנו. בסדר? אז זה גם מקום להגיד, מי שמשתמש במיט, יש את האפקטים שהם גם קצת ככה מפריעים, אז גם פה אפשר להגיד להם, לעשות איתם איזושהי פעילות ולהגיד להם, כל אחד מסתכל על האפקטים ובוחר את מה שהוא היה רוצה להיות, או את המקום שבו הוא היה רוצה להיות, אז יש שם ים ויש שם חלל וטבע וכל מיני כאלה, ואז זה בעצם זה גם יכול להיות סוג של שיח על ידי משהו שיש לנו בתוך המיט. לכיתות גדולות יותר אפילו יש שם אופציה לעשות פלוס ולהביא תמונה, אז אפשר להגיד להם תמצאו תמונה שמשקפת את מה שאתם רוצים, ואז להעלות אותה תמונה כרקע, ובעצם כל אחד יסביר למה הוא בחר את התמונה הזאת, אז זה ככה היה בהמשך לאימוג'ים. להסביר שוב על החבילה העוברת, אמרתי אז עוד רגע, בסדר? אני תכף אעבור שוב על השאלות, רק נסיים את הסבב הזה. שיתוף חוויות, אפשר לעשות קבצים של וורדוול, בטח מכירים, אתר שבלמידה מרחוק הוא באמת היה מאוד מאוד נפוץ, בגלל שהוא מוגבל 3 או 5 משחקים, פתאום לא זוכרת, אז אפשר לפתוח חשבון אחר, ולהשתמש במשחקים, או לעשות חיפוש בגוגל למשחקים, יש שם עולם ומלואו של משחקים, ולא חייב שהמשחק הזה יהיה אצלכם בחשבון. מצאתם משחק שאתם אוהבים, שישמרו לכם את הקישור, ותפעילו אותו בשיעור, בסדר? בפעילות, ואז אפשר בעצם לעשות רשימה של שאלות, ולשאול אותם, תספר משהו שאתה אוהב לעשות בבית, משהו שמרגיע אותך, דברים שאתה מתגעגע אליהם, משהו שהיית רוצה לעשות עם החברים, ובעצם לעודד אותם לשתף ולדבר באמצעות קלפים או באמצעות גלגל המזל. אם יש צורך ורוצים תזכורת על וורדוול, אז תכתבו לי, אנחנו נתייחס לזה עוד רגע. אז אני עוצרת רגע את המצגת הזאת, וזה היה ככה כמה רעיונות. מי שרוצה לשאול שאלה, יש לכם ציור של יד, תלחצו על היד ואני אתן ממש ככה כמה דקות לשאלות על מה שדיברנו. אז אני רגע חוזרת, אני מסתכלת במסך השני,
האם נקבל את המצגת? יש לכם את ההקלטה, בעצם הכל מוקלט, אז רואים איך משנים שם במיט, אמרנו שאי אפשר. רשימה של כל המשחקים, אז שוב יש לכם את זה בהקלטה, ואפשר להשתמש בזה. מתי משתמשים במצב של תמונה בתוך תמונה, זה לא למפגש הזה, אבל זה בעצם כשאנחנו רוצים גם לראות את הקהל וגם להציג מצגת. אני נניח במצב הזה שיש לי פה הרבה מאוד אנשים, ואני גם צריכה ככה לשלוט בעצם בהרבה, אז אני פותחת שני מסכים, מי שראה בכל ההדרכות שלי, אז מסך אחד, המסך המרכזי בו אני משתפת את המצגת, ובמסך השני אני לדוגמה משתיקה או רואה שאלות, זה ככה יותר קל לי, מה שבזום יותר קל לשלוט, אז זה בהחלט יתרונות וחסרונות. לחזור על חבילה עוברת, אז אמרתי שבעצם אנחנו עושים נניח פתקים או שאלות או משימות, ואז מעבירים יד על המסך ובוחרים מישהו שהוא זה שמקבל את הפתק או את השאלה שאני רוצה לשאול. ומי שאמר שפספס את ההדרכה לא לדאוג, הכל מוקלט. איך משתפים מצגת לעומת מצגת מדרייב, אז יש לזה פתרון, אם תרצו אני אשלח לכם בקבוצה, יש איזשהו, לא תוסף, יש איזושהי הגדרה שצריך לשנות, למרות ששיניתי והנה זה לא עבד, מי שהיה בהתחלה אז צריך לנסות לבדוק, בכל מקרה הפתרון הכי טוב זה להעלות את המצגת לדרייב, אבל שוב זה לא המפגש שלנו היום, עשינו על זה מפגש שלם. איך ההורים פותחים גוגל מיט, יש להם בחשבון האישי שלהם של גוגל, אבל זה לא, כמובן לא מבוטח. לתת לאחד התלמידים, שוב, כל השאלות על המיט, זה לא המפגש היום, היה לנו מפגש שבוע, מתי זה היום ראשון שעבר, מפגש שלם של שאלות על המיט, בסדר? אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אלא אם כן, רגע, נורא שאורלי הצביעה, רבקה מלר, האם אתם רוצות לשאול שאלה? אני רוצה, שלום לך קודם כל, אני מאוד נהנית מההדרכות שלך. תודה. רציתי לשאול לגבי העניין הזה שאני לא רואה את הבנות כשאני משתפת מסך, למשל היום שיתפתי חוברת במתמטיקה, אני לא רואה את הבנות, כאילו אני אומרת להם, נכון, אז אני אומרת שוב, זה שאלה על מיט, אני אענה על זה במשפט, אבל אני אומרת באמת, זה לא מטרת המפגש היום, אנחנו רוצים להספיק להכיר משחקים, נכון, הנושא של השיתוף מסך במיט הוא פחות טוב, לכן לעשות קודם מצב תמונה בתוך תמונה ורק אז שיתוף, ותראי כמה תלמידים בצד. בסדר? אוקיי, ורבקה מלר, רצית להגיד משהו? או שלא, זה היה בטעות, וגם הילה אני רואה שמצביעה. וכל מי ששאל, איך תקבלו את ההקלטה. עוד שאלה, אתם משחקים בעצם גם לילד, אני גננת, כן? שלום. אז יהיו גם משחקים שמתאימים לגן? אז אמרתי את זה ממש בהתחלה, שאני מנסה להראות כל מיני סוגים, וכל אחד ייקח ויתאים את זה לרמה שלו. גננת לא הייתי, אז אני פחות מכירה, אבל אני אומרת, יש הרבה דברים שאפשר לקחת את הרעיונות וליישם. בסדר? אז אני אומרת רגע שוב, יש פה כמה שאלות איך תקבלו את ההקלטה, בדיוק כמו שקיבלתם את הקישור למפגש, זה הקבוצות שלי, שם אני אשלח גם את ההקלטה כשהיא תהיה מוכנה, אני אומרת לוקח לזה זמן. טוב, לגבי הוורדוול אני אדגים, אין בעיה, בסדר גם, מי שרוצה. אז אני רוצה להתחיל מלהדגים, כמו שאמרנו, כמה משחקים שאני רוצה שאנחנו נראה איך עושים אותם. אז נתחיל רגע שוב שיתוף מסך, רגע אחד, ואנחנו, איפה החלון שלי? רגע, זה זז לי. הנה, מעולה. אז אני עושה לכם עכשיו את השיתוף מסך, ובעצם מה שאנחנו עושים, אני מראה איך עושים, נתחיל מזה, איך עושים את הכתב סתרים. בסדר? רגע, תכף יעלה גם לכם השיתוף, מעולה. אוקיי, אז אני מתחילה, מי שהיה בהתחלה, ראיתי בעצם, עשיתי חידה לפתיחה של השיעור, בסדר? מי שהיה, מי שלא, אני אראה את זה שוב, הייתה פה חידה, שבזמן עד שכולם התחברו, נתתי אופציה לפתור את החידה הזאת. אז איך עושים את זה? כותבים בגוגל, מחולל כתב סתרים, ודרך אגב, מי שרוצה ללמד את הילדים, זה מאוד מאוד פשוט ונחמד, אפשר ללמד אותם לעשות את זה. יצירת כתב סתרים, זה כלי של יו-יו, פשוט מאוד. בכותרת אנחנו נכתוב לדוגמה חידה יומית, ואנחנו יכולים לעשות או חידה או שאלה או משפט פתיחה כמו שעשינו, ואז זה, כן, שלב ראשון כתבנו את הכותרת,
שלב שני, אנחנו בעצם צריכים לרשום את המילים שאנחנו רוצים שיהפכו להיות כתב סתרים. לדוגמה, מחר נלמד על מערכת, לא יודעת, על מה נלמד, משהו בגוף האדם, מערכת הנשימה לדוגמה בגוף האדם. בסדר? זה מה שאני רוצה, אני רוצה בסוף השיעור לעשות להם כתב סתרים שהם ידעו לקראת מחר. אותו דבר אני יכולה לעשות לפתיחת שיעור, אני יכולה לשלוח, אני יכולה לעשות כל מיני משחקים. אז בשלב השני כתבנו את המילים שאנחנו רוצים להפוך אותם לכתב סתרים, ובשלב השלישי אנחנו צריכים לבחור איזה סגנון אנחנו רוצים. ויש פה בעצם כל מיני אופציות, משום מה אני רואה שבשיתוף מסך, לפחות במסך השני אתם לא רואים שזה נפתח, מעניין למה, אז במידה ואתם באמת לא רואים, אז אני אגיד שכשפותחים פה את החץ, יש פה כל מיני אופציות, יש אימוג'ים, כל פעם כשאני אלחץ אתם תראו שזה משתנה, אז זה נקרא אימוג'ים משעממים, יש לנו אפילו כתב אטבש, אם זה כזה שהיינו שעות יושבים ומתכננים אטבש, אז יש לנו את זה גם פה, אפשר לעשות אימוג'ים מצחיקים, בואו ניקח את זה כדוגמה, אז ברגע שבחרתי את האופציה, אני לוחצת על יצירת כתב סתרים, ותוך שנייה בעצם יש לי כאן את כתב הסתרים, יש לי כאן את הטבלה לפענוח, לפי החידה, הסוג כתב סתרים שבחרתי, ואת זה אני יכולה לעשות או צילום מסך לשלוח לילדים, או לשלוח להם את זה בוואטסאפ, בסדר? ולתת להם לכתוב את זה ולפתור. אם אני רוצה לשנות, אני יכולה לחזור אחורה, בסדר? בצד ימין למעלה אני חוזרת אחד אחורה, ואני יכולה לבחור משהו אחר, לדוגמה אני רוצה פירות וירקות, אז בלחיצת כפתור אותה חידה שכתבתי לפני הופכת להיות משהו שקשור לחידות וירקות. שאלו אותי לגבי אנגלית, האמת שמעולם לא ניסיתי, אפשר לנסות, בכל מקרה יש הרבה כלים אחרים, אז בעברית זה מאוד מאוד מוצלח, יש פה אפילו למורים למתמטיקה, יש פה אפילו גימטריה, שזה נחמד, אם אתם מלמדים היסטוריה לדוגמה, אז יש פה כתב סתרים, לא יודעת, אולי היסטוריה עתיקה, אז יש כתב חרטומים, זה מאוד נחמד, לא יודעת מה, אולי לקראת מי שלומד חומש שמות אולי, או מי שלומד על לא יודעת, על מצרים, אז יש פה כתב חרטומים, זה מאוד מאוד נחמד. אז בואו נסכם לגבי המשחק הזה, ראינו שאפשר להשתמש בו בכל מיני דרכים, לפתיחת שיעור, לסוף שיעור, ככה לעידוד וגירוי של הילדים, אז זה היה כתב סתרים, מחולל כתב סתרים ביו-יו, והוא נמצא פשוט בגוגל, לעשות חיפוש בגוגל, כן. אני אשלח לכם בסוף גם קישורים לכל הכלים, בסדר? אוקיי, אני ממשיכה הלאה אל הגלגל. אז אני אשלח לכם קישור, יש המון גלגלים שאפשר להשתמש בהם, מה שנחמד פה שהוא באמת מאוד מאוד פשוט, אני אשלח לכם קישור גם אליו, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעשות כאן רשימה בצד ימין, להדביק את הרשימה של הדברים שאנחנו רוצים שייכנסו לגלגל, אם זה שיתוף חוויות, אז אנחנו נשים את שיתוף החוויות, אם זה שמות הילדים, כי אני רוצה עכשיו לעשות משחק, ולהדביק את רשימת שמות הילדים, ומי שיצא בהגרלה הוא זה שיענה את השאלה, או הוא זה שיסתובב וישחק את החבילה, או כל מיני, אחד מהמשחקים לדוגמה. אז אנחנו יכולים להקליד, לדוגמה, אם אמרנו על חוויות, אז מה הדבר שאתה הכי אוהב לעשות בבית? שורה חדשה, מה הדבר שמעודד אותך? מה התחביב שלך? למה אתה מתגעגע, בסדר? כל מיני דברים כאלה, ובעצם מתגעגע, וכולי וכולי, מה כתבת בגוגל כדי לפתוח את זה? אני אשלח לכם קישור, יש לך בצד שמאל למעלה את השם של זה, בסדר? פשוט רשמתי את השם של זה בגוגל, ואני אשלח לכם אחר כך ביחד עם ההקלטה, גם את כל הקישורים לכלים, אז ככה יהיה לכם ממש בקלות. מה הדבר שאתם הכי אוהבים לעשות וכולי, מכניסים ככה את כל השאלות, וברגע שסיימנו, פשוט משחקים עם הילדים. כל דבר שיוצא, הנה דוגמה, מה הדבר שמעודד אותך, אז הנה, אני יכולה למחוק את זה, בעצם לגרום לזה שתראו, עשיתי רימוב, זה אומר שהשאלה הזאת לא תופיע שוב. אז אם יש לכם מספיק שאלות למספיק ילדים, ואתם לא רוצים שהשאלות יופיעו שוב, אפשר לעשות לזה רימוב, או רק לסגור, אני אראה רגע שוב את האופציה השנייה, לדוגמה יצא מה הדבר שאתה הכי אוהב לעשות בבית, בסדר? ואז אותו תלמיד יענה, וכשנגמר אני סוגרת ובעצם זה לא נמחק, אוקיי? אז זה היה הכלי השני, כתב סתרים, ראינו, ועכשיו גלגל המזל.
הכלי הבא שאני רוצה להראות, שוב הכל זה כלים חינמיים, כלים פשוטים, יכול להיות שחלק מכירים את אלה, חלק מכירים את אלה, וגם יש כאלה יכול להיות שהכרתם ולא זכרתם, אז זאת המטרה בדיוק של המפגש היום. אני רוצה להראות לכם את האתר המהמם הזה, שיש בו המון המון כלים, גם פה יש גלגל, ואפשר לדוגמה להשתמש, אז אני רוצה להדגים מפה שני כלים, תעברו עליו ואני אשלח לכם קישור, יש פה המון המון דברים נחמדים. אחד הדברים הנחמדים שיכול מאוד לעודד תלמידים, רגע, איפה הוא נעלם לי? זה בעצם נקרא חשיפת תמונה. אתם רואים, יש פה את הציור הזאת של האישה, מה עושים? זה בעצם, יש לי פה את ההוראות, אני אומרת אוקיי, זה בעצם יש לי אפשרות להחביא מאחורה איזושהי תמונה של משהו, ובעצם לתת לתלמידים לשאול אותם כל מיני שאלות, לדוגמה, ומי שעונה נכון בוחר איזושהי משבצת, ואז התמונה תתגלה לאט לאט. איך עושים? אז אני מעלה איזושהי תמונה, אני אקח איזושהי תמונה שיש לי בהורדות לדוגמה, זה יכול להיות כמובן תמונה של משהו שאתם, יש פה כל מיני ציורים לילדים, בסדר? אז הנה סתם לדוגמה, מיקי מאוס עם דגל ישראל, אם זה לילדים קטנים, או זה יכול להיות שוב איזושהי תמונה שקשורה לנושא שאתם רוצים ללמד, ואז יש לנו אפשרות, אתם רואים פה למטה יש ריבועים, אז או שזה פחות קוביות, אם אני רוצה שיהיה פחות, או אם אני רוצה שיהיה יותר, ואז כמובן שדרגת הקושי תהיה קשה יותר. אז אם אני רוצה עכשיו לעשות, לדוגמה, 25 משבצות, ואז אני שואלת איזושהי שאלה, והתלמיד עונה נכון, והצ'ופר זה לבחור משבצת, אז הוא בוחר את משבצת 9, אני לוחצת 9, וקטע מתוך התמונה נחשף, ואחר כך זה, ואחר כך זה, והם בטח יהיו חכמים ויבחרו את המשבצות שבאמצע, ופחות אלה שבצד, אבל ככל שיש יותר משבצות או פחות משבצות, אנחנו יכולים בעצם להגדיל או להקטין את רמת הקושי. אז זו הייתה דוגמה נוספת, נכון? איך בחרתי את התמונה? כאן למטה, בצד שמאל, רגע, אני לא רואה אם אתם רואים את זה, שנייה אחת. כן. איך קוראים את זה? אימג' מה? אני חוזרת אחד אחורה, בסדר? אני בתוך האתר Class Tools, וזה פה עם הציור הזה של האישה. בסדר? צהוב כזה, אתם רואים? זה הכלי הזה, ובעצם הדבר הראשון שאני עושה זה להעלות את התמונה, יש לי פה בצד שמאל חץ על הדף, זה אומר להעלות תמונה, אני בוחרת איזושהי תמונה שאני רוצה שקשורה, אני יכולה ללכת קודם לגוגל, להוריד תמונה ואז להעלות אותה, לבחור את רמת הקושי, וזהו, ולהתחיל את המשחק. אז זה לוקח בדיוק שנייה להכין, ואני חושבת שזה משהו שמאוד יכול לשדרג את השיעור, ולעודד את הילדים להשתתף. אז זה היה הדוגמה הנוספת מהכלי הזה, רגע ראשונה, ודוגמה שנייה, שאני ראיתי שיש צורך של זה, אז יש אותו פה גם נורא נחמד. איפה זה? הקוביות. איפה הוא נעלם לי? רגע. אם מישהו רואה, זה הנה, אלה. בסדר? הקוביות האלה, זה נחמד. לדוגמה, אני עושה איזשהו משחק, איזשהו משהו שאני עושה עם התלמידים, או שיש להם משחק מסלול, או שאני רוצה שהם יעשו, אתם מכירים את זה, שעושים, לדוגמה, נותנים 6 משימות, או 6 משפטים, ואז לדוגמה, אם יוצא לך 1, אתה צריך לעשות ככה וככה, אם יוצא לך 2, או אתה צריך, לדוגמה, לכתוב סיפור על משהו כזה, ואם יוצא לך 3, שוב, ומתאים גם לעברית, גם לאנגלית, אז אפשר לעשות עם קוביות, אפשר להגדיל את כמות הקוביות, בסדר? אם אתם רוצים, לדוגמה, חילקתם את הכיתה לקבוצות, ואתם רוצים שלכל קבוצה יהיה את הקובייה שלה, או להוריד, כן? המינימום זה 1, ובעצם לא עשיתי שום דבר, רק נכנסתי לאתר, וכל מה שאני עושה זה ללחוץ כאן במרכז, והקובייה מתגלגלת. אז שוב, משהו פשוט, 0 הכנה, וזה נורא נחמד. שוב, שני הכלים, גם התמונה שנחשפת וגם הקובייה, היא פה בתוך האתר הזה שנקרא Class Tools, בסדר? כלים של כיתה. יכולה לחזור שוב על המשחק של הקובייה, איך את מגדילה את כמות הקוביות? כן, בוודאי, הנה אני נכנסת שוב לקובייה. יש פה בסך הכל 3 כפתורים, או להגדיל את כמות הקוביות, אוקיי. בפלוס, או להקטין את כמות הקוביות, או פשוט להרבב. אוקיי. בסדר? יופי. אחרי היוסי. אוקיי, עכשיו אם מי שרוצה תמשיכו לדבר. מה אפשר לעשות עם הקוביות כל כך? לא כל כך הבנתי. אז אני אומרת שוב, אז קודם כל זה יכול להיות ששיחקתם איזשהו משחק, שאתם עכשיו
עושים איזשהו משחק, יכול להיות שאתם צוברים נקודות בין התלמידים, וכל קבוצה צוברת איזשהו נקודות, יכול להיות לדוגמה שאני רוצה, שוב כמו שאמרתי בשפה אני מאוד אוהבת לעשות את זה, אני נותנת 6 אופציות, ואז לפי מה שיוצא בקובייה, זה מה שהם צריכים לעשות. אז אם יצא להם מספר 1, הם צריכים לכתוב סיפור דמיוני. אם יצא להם מספר 2, הם צריכים לצייר קומיקס, אם יצא, בסדר? ואז בעצם זה ככה, כאילו זה לא אני בחרתי מה הם יעשו, זה הקובייה בחרה, אז זה יוצר קצת יותר עניין בשיעור, אז אני מאוד מאוד ממליצה להיכנס לאתר הזה ולשחק פה, יש פה טיימרים, יש פה תשבץ, יש פה בינגו, יש כל מיני דברים, אז זה נחמד. אני רוצה להראות עוד כלי אחד, זה לא כלי, זה משחק שעבר, אולי קיבלתם גם אותו, קישור, משחק זיכרון טיפולי, שעשתה אותו עדי ליפשיץ, עובדת סוציאלי, והיא, בעצם הוא נחמד, קודם כל, מה שממליצים זה, אתם רואים, אני מקטינה את התצוגה כדי לראות את כל הקוביות, אז מה יש פה? זה גם, בגלל הציורים זה מתאים גם לילדים קטנים יותר לדעתי, אז אני לוחצת על התחלה, וכתוב, אני אקריא, רוני הארנב מזמין אותך לקפוץ 5 פעמים, כל פעם על רגל אחת, המטרה היא זה משחק הזיכרון, למצוא, אתם רואים, בגלל שזה לא זוג זה נסגר מיד, אבל אם אני אמצא, הנה ציפי האפרוחית מבקשת ממך לנשוף אוויר לאט לאט 5 פעמים, ואז המטרה היא באמת גם ההפוגה וגם ההרגעה, וזה בעצם מה שמתאים פה למצב. מלי הפיל שואל, מה עושה לך תחושה נעימה? תראו כל מיני שאלות, אפשר אפילו רק לקחת מפה את המשפטים ולהכניס לוורד וול לדוגמה כדי להשתמש בזה לכל מיני משחקים. בסדר, אז זה ראינו כתב סתרים, גלגל המזל, חשיפת תמונה, קובייה ומשחק טיפולי, ואני רוצה שנעשה עכשיו משהו ביחד, אני אלמד כלי, ואז אני ממליצה לכם ממש לעשות בכיתה, שאלות בינתיים, כן? ליד, בקטע של זיכרון טיפולי, זה לא כאילו קלף וצריך למצוא את הקלף שמתאים לו, כאילו? זה צריך למצוא 2 קלפים אותו דבר. רגע, אז מה עשית כזה? מה זה לקפוץ? קודם כל יש שם למצוא זוג, אז אני אומרת, את יכולה קודם כל להגיד להם תמצאו זוג, ורק אחרי שתמצאו את הזוג, אז תעשו את מה שכתוב. אז תקראו את מה שכתוב, אבל מה שכתוב על קלף אחד גם כתוב בקלף השני? אותו כן, דבר? כן, ברגע שמצאת זוג זה אותו דבר. אז רק אחרי שמוצאים את הזוג השני, אז אפשרות, נכון, או אפשרות, מה שעשיתי אחד, שהרי הראשון, עד שאת לא פותחת את השני, הוא לא נסגר, אז את יכולה לפתוח את הראשון, לעשות אותו, ורק אז לפתוח את השני. ועד כמה שחקנים שם יכולים להיות במשחק? את מפעילה את זה בכיתה, כאילו את מפעילה את זה על המסך, כמו שעשיתי איתכם, את מפעילה, והילדים משתתפים. אוקיי. אני רוצה להראות לכם משהו בפדלט, אני בטוחה שכולם מכירים, אבל יש משהו חדש, ואני רוצה שניצור משהו ביחד עכשיו, אני אראה לכם רגע, תכף תראו את השיתוף מסך, מעולה. אז יש לי פה חשבון פדלט, גם פדלט זה חשבון מוגבל למספר המשחקים שאפשר, הפעילויות שאפשר להפעיל, אז תמצאו לכם חשבונות מייל אחרים שאתם יכולים לפתוח, ובעצם אני מראה איך עושים, ואחר כך אני אשמח שאתם תשתפו פעולה ותתנסו בעצמכם. אז אני בצד שמאל. סליחה, כמה פעילויות אפשר לעשות באחד? 3 לוחות? 5 כבר? אני לא זוכרת אם זה 3 או 5, אם מישהו זוכר ויכול לתקן אותי, בכיף. כן, 5 משחקים, אז תודה. מרוב חשבונות אני כבר לא זוכרת מה יש לי איפה, אז כן. אוקיי, אז אני מתחילה ליצור פדלט, כולם מכירים, ואם לא, ברוכים הבאים. בעצם פדלט זה סוג של לוח שיתופי, שאני יכולה להציג דברים שלי, אני יכולה לתת לתלמידים לבטא את עצמם. אני מאוד אוהבת את האופציה של קיר, ובעצם מה שאני רוצה להראות לכם זה שיש פה משהו חדש שקצת מזכיר בינה מלאכותית, כן, מי שהיה במפגשים שלי של בינה מלאכותית יודע שזה ההובי שלי עכשיו, ומי שלא מוזמן, ובעצם יש לנו פה טעימה קטנה מבינה מלאכותית, כי צריך אישורים להשתמש ולא כל הכלים מאושרים, אבל זה באמת משהו שהוא אפשרי ונחמד. אז פה אני רוצה להגדיר מה הדבר שאני רוצה בעצם לעשות עם התלמידות. לדוגמה, אני אשנה פה, לגעתי בגלגל שיניים, ואני רוצה לשנות, להכניס פה את השאלה, מה הדבר, וזה בעצם אני שואלת אתכם, ועוד רגע אתם תוכלו לעשות, שאתם הכי אוהבים בעם ישראל, כן, לאור התקופה, אני חושבת שעם ישראל מתגלה במלוא
הדרום, ובעצם מה אני רוצה שאנחנו נעשה, אני בעצם רוצה לעודד את אותה פעילות אני עושה גם עם תלמידות, אבל אנחנו נדגים אותה הליכים עכשיו גם, בעצם המטרה שלי היא שלא ירשמו את זה במילים, אלא ירשמו בתמונה, זאת אומרת, אם אני רוצה עכשיו להגיד שהדבר שאני הכי אוהבת זה אהבת חינם והשיתוף פעולה, אני אנסה לתמלל את זה וליצור לזה תמונה. איך זה עובד? בעצם בצד פה, שמאל למטה, כשהם פותחים את העיפרון, הם צריכים, גם אתם, כן, עוד רגע, לבחור את 3 נקודות, ויש לנו כאן משהו חדש, אתם רואים, זה נקרא, אני לא יכול לצייר, זה שם הכלי. כשאני לוחצת עליו, אז יש לי פה אפשרות לכתוב את מה שאני רוצה שהוא ייצר לי תמונה. אפשר לכתוב בעברית, פשוט בעברית זה יוצא קצת פחות מוצלח. אז מה שאני אומרת זה שאפשר, זה ליה? אני פשוט מחכה לטלפון מהחייל שלי, במידה וזה משהו פשוט, אפשר לכתוב בעברית, הוא ימצא איזה שהן תוצאות, מה שאני מאוד ממליצה זה לפתוח תרגום, בסדר, הנה התרגם, ולדוגמה אני אכתוב לו במילים שלי, מה אני רוצה שהוא ייצר לי, לדוגמה לב גדול בצבע אדום, בסדר? אני מדגימה איך גם להראות את זה לתלמידים, אנחנו נכתוב להם, נגיד להם לפתוח תרגום, לכתוב בעברית, הוא מתרגם לאנגלית, להעתיק את התרגום, לחזור חזרה לכאן ובעצם להדביק. את בשביל להראות לנו עכשיו את זה, את בעצם שיתפת מסך? נכון, כל מה שאני עושה עכשיו אני משתפת מסך ואתם תעשו את אותו הדבר. אז תסתכלו איזה תוצאות נחמדות הוא הביא לי לאופציה של לב גדול ואדום, נניח אני מאוד... איפה נכנסת כדי להגיע לעשות כאילו את הבינה הזאת? אני אראה את זה עוד שנייה, עוד אחד שוב, אין בעיה. ואז בעצם בכותרת אני מבקשת לכתוב במילים את מה רציתי להדגים, לדוגמה, אהבה אחד לשני, ואז אני כותבת את השם שלי שידעו שזה אני כתבתי, אני יצרתי ואני עושה פרסם. ואני מדגימה שוב ושולחת לכם את הקישור, ואנחנו נעשה את זה ככה כמה דקות. אז אני אומרת שוב, אני לחצתי בפלוס בצד שמאל למטה, 3 נקודות ורודות, בסדר? בתוך מה זה משושק כזה, ובחרנו באופציה אני לא יכול לצייר, האופציה הירוקה החדשה, אני מניחה שהתלמידים עוד לא יצרו את זה, אז זה נחמד, ואז כאן אפשר לכתוב, בואו נעשה לדוגמה בעברית, אני רוצה דגל ישראל, בואו נראה אם הוא ייתן לי, אם הוא יבין, מצוין, אם הדוגמאות פה לא כל כך מוצלחות, אני ממליצה ללכת דגל ישראל, ללכת לכתוב את זה באנגלית, להעתיק את התרגום ולהדביק אותו פה. עכשיו כמו שתמיד אנחנו מלמדים בבינה מלאכותית, אם לא תמיד כל מה שאמרנו זה מה שיוצא מיד, יכול להיות שאנחנו צריכים לעשות את זה, אולי לנסח את זה טוב יותר, אז אני אישית לא אהבתי אף אחד מהדוגמאות, אולי את המגן דוד, אולי, אבל בואו ננסה משהו אחר, אם אני רוצה לדוגמה שמחה גדולה, לדוגמה, או בסדר, יש למישהו משהו טוב, לא, אל תגידו מה אתם רוצים, אני רגע, שנייה, לפני שאני אעשה עוד דוגמה, אני אתן לכם את הקישור, ובעצם אני נותנת לכם עכשיו כמה דקות, אני מעתיקה לכם את הקישור, ואני שולחת אותו, אני מפסיקה את השיתוף, שולחת אותו בצ'אט, ואני מזמינה כל אחד להיכנס, לעשות פלוס, רגע, הנה הצ'אט, אני שולחת לכם אותו עכשיו בצ'אט, להיכנס, לעשות פלוס, ובנקודות, ולבחור משהו, ואחר כך, וליצור את התמונה שאתם רוצים ליצור, או לכתוב באנגלית, או להיעזר בתרגום, אז אנחנו ניתן לזה עכשיו ככה, ממש 5 דקות, והלוח שלנו לאט לאט יתמלא בדברים טובים, שאנחנו אוהבים בעם ישראל. אני עם פלאפון, אני לא רואה איפה הצ'אט פה. בפלאפון זה באמת קצת יותר מורכב, אם תרדי עד למטה, לפעמים יש כזה את הפאנל של הצ'אט, אבל זה באמת יותר מורכב. אבל לא נורא, אז מקסימום תסתכלי.
עשיתי רק כשכתבתי שיתוף פעולה, ולא הבנתי איפה אני מחפשת את התמונה. אשמח שתראי שוב. עוד הפעם, רגע, אז בואו נפתח עוד הפעם, בינתיים אני רואה שהלוח שלנו לאט לאט מתמלא. רגע אחד. אני אפתח את זה שוב. איזה יופי, אבל תכתבו גם מי זה, שנדע ככה מי יצר את הדברים היפים האלה שאתם עושים לנו. אז הנה אני משתפת שוב. אני מראה דרך המחשב כמובן שהרבה יותר קל להתחבר. אוכל, אוכל אותנטי, רעיון יפה, מקסים. אז אני מראה שוב, לא זוכרת את השם של מי ששאלה, סליחה. בצד שמאל למטה, וואו, איזה תמונות, חיבוק הכי מרגש כל כך. בפלוס למטה, 3 נקודות במשבצת הוורודה, ואז אני לא יכול לצייר, ויפתח לי המשבצת הזאת, ותוסיפו לכם את מה שאתם רוצים. כשההמלצה היא לכתוב באנגלית, התוצאות יהיו טובות יותר. בסדר? ואני התחלתי להגיד קודם שכמו שאנחנו מלמדים בבינה מלאכותית, ככל שאנחנו נתאר יותר ונסביר מה אנחנו רוצים, איזה סגנון, איזה דברים, זה משהו שהוא יהיה, התשובה שלנו תצא הרבה יותר מוצלחת. אחדות, לטייל בארץ, להיות אחד בשביל השני, איזה, לי זה עושה צמרמורת, פשוט דברים מרגשים. אני חושבת שכשאתם עכשיו מתנסים כאילו כתלמידים, יהיה לכם יותר קל אחר כך גם להסביר לתלמידים איך לעשות את זה, ואפשר לעשות את זה על כל שאלה. זה יכול להיות מה עושה לך, מה מחזק אותך, זה יכול להיות תחביב שלך, זה יכול להיות בוא תצייר את איך שאתה מרגיש עכשיו, אבל רק אני אומרת שצריך לזכור שיכול להיות שתלמידים יכתבו דברים קשים או כואבים, כי זה מה שהם מרגישים וזה בסדר. יש לנו אפשרות להגדיר שבעצם פוסטים יעלו רק אחרי אישור שלי, אז אפשר לחשוב על הכיוון הזה גם. ליאת, את יכולה לחזור על איך שעשית את הטרנסלייט? את התרגום? כן. כן, מה שעשיתי, אני אסגור את זה רגע, אני פותחת שוב, או שתכתבי תרגם, פשוט תרגם, או ב9 נקודות תמצאי את זה, את האייקון הזה הכחול, כחול לבן, זה האייקון של התרגום. אוקיי, אז את לא בעצם מהפדלט כדי לעשות כן, כן, אני בלשונית אחרת, כן. אוקיי, כן, לא, את זה אני מכירה. זה פשוט דרך ללמד תלמידים לכתוב, מי שלא מספיק חזק באנגלית, אז זה אופציה. יש לך איזה מושג איך זה עובד ברוסית הדבר הזה? מה, התרגום? הפדלט, לא, התרגום זה תרגום. אני רוצה לדעת אם, כי אנגלית הוא מבין, השאלה אם הוא מבין עוד אין בעיה, בואי ננסה, בואי נכתוב משהו. לא טרנסלייט, לא טרנסלייט. לא, ואז אני אתרגם למה רצית לרוסית, ונדביק לו ונראה איך הוא יגיב, זה מה שאת שואלת? אז כן, האמת שגם... אוקיי, אז בואו נעשה, אני אקח את המשפט שאמרו פה כמה פעמים, חיבור גדול, נבקש ממנו לתרגם לרוסית, ותבדקי שזה באמת הגיוני מה שהוא אמר. רק בואו נכתוב ככה, יותר מהר, הנה רוסית. בסדר, מה שכתוב פה הגיוני? אני לא כל כך יודעת, אני יכולה לקרוא, אני פשוט מלמדת אותם. אוקיי, בסדר, בואו נראה. אני עברית, אז בשביל פגישה ראשונה. אז הנה, בואו ננסה. בינתיים עד שיש לנו פה עוד, רגע, לא פה. בסדר, עוד מעון, בסדר, עוד מעון. רגע, אני לא יכול לצייר, אני מדביקה את זה פה, ובואו נראה אם הוא יבין אותנו. שאלה מעניינת, אז זה בטח גם באנגלית כמובן, יש פה גם בטח ערבית, בואו נראה אם זה משהו שהוא יצליח לתפקד. איך אפשר להוסיף כיתוב אחרי שרק פרסמתי תמונה? תראי אם את יכולה ב3 נקודות לערוך, זה עניין שאני לא זוכרת אם אתם יכולים לערוך או לא את הפוסטים שלכם. תסתכלי על הפוסט שלה. אני עשיתי את זה, אפשר, על התמונה יש עריכה או עדכון. נכון, נכון. הנה, אתם רואים, הוא משום מה לא מוצא, או כי הוא לא מבין, או כי... לא, אז אפשר להגיד להם לתרגם לאנגלית, סבבה. נכון, נכון, מצוין. בסדר גמור. מי שלא יכול לפתוח מיקרופון, הכל בסדר, נתלי, אם את רוצה לרשום שאלה, אז אין בעיה בצ'אט. בינתיים, עד
יענו, ואני רוצה להראות עוד כמה כלים, אז אוקיי, איך משתפים מסך בלי שהוא יראה את עצמו כמו מראה שוב ושוב עד אינסוף, בעצם בשיתוף מסך, שוב זה לא שאלה של זה, יש מפגש שלם עולמי, לבחור באופציה הראשונה או השנייה, לא השלישית, לא השמאלית ביותר, של שיתוף של כל המסך, ואז הוא מראה שוב ושוב. טוב, אז קודם כל נשמח לשמוע מה דעתכם על הפעילות כזאת, לעשות מעין פעילות לתלמידים, זה יכול להיות ממש של הפוגה, של עברור רגשות, אז זה יכול להיות משהו נחמד. זה יפה החידוש הזה שהוסיפו את הבינה המלאכותית. נכון, אז אני אראה לכם עוד משהו חדש שיש פה, שתכירו, יש פה בשלוש נקודות גם אופציה לסקר. אפשר להוסיף סקר, איך אתה מרגיש היום, או איך אתם מרגישים היום. בגוגל מיט אין סקר כמו בזום? יש, אבל זה לא קשור, זה גוגל איך אתם מרגישים היום, ואז, בסדר, אפשר לכתוב ככה וכולי, ואז זה יופיע למטה, זה יכול להיות שמחה, עצב, דאגה וכולי, ואז כשאני אעשה הוספה, ואני אפרסם אותו, הוא בעצם יופיע פה למטה, וכולכם יכולים להצביע. מי שנמצא עדיין בלוח, תגללו עד למטה, אתם יכולים בעצם להצביע. תלכו רגע לזה, תצביעו, כדי שנראה את התוצאות, ואני מראה שוב איך נכנסתי לסקר, פלוס 3 נקודות, ויש לנו פה 3 דברים ירוקים חדשים, אז הימני משאל, ואם אני לא טועה, גם כל אחד מאיתכם יכול להכין, בגלל שיש לכם אופציה לערוך, כל אחד מכם יכול עכשיו לעלות פה סקר, אז אתם יכולים להתנסות. יש לנו פה 8 הצבעות, 9 הצבעות כבר, אבל אתם עוד לא רואים את התוצאות, אז בואו נלחץ, הרי תוצאות, והנה התוצאות שלנו. אוקיי, אז זה היה... רגע, אני רק שואלת על הפדלט, שאת שולחת את זה לתלמידים, הם צריכים להתחבר לפדלט או שזה... לא, אתם עכשיו לא התחברתם לפדלט. לא, כי אצלי הוא פתוח, אני רק את אז לא, ברגע שעשיתי פה בחץ של הפתיחת שיתוף, העתקתי כאן בצד... איפה זה? רגע. צד שמאל למעלה, יש פה ציור של חץ כזה, פונה, אוקיי? ואז אני נפתח החלון בצד ימין, אני עושה העתק קישור ללוח, ואני בעצם שולחת אותו לילדים, שולחת אותו בקלאסרום, בוואטסאפ, מה שאתם רוצים. תודה. נטלי, לא הבנתי מה לא מצאת, יפעת איך הופכים את הפדלט לעברית, אז אם זה אצלך, אני אומרת, אפשר לעשות תרגום. בסדר, אם לדוגמה אני אפתח לדוגמה את הלשונית של ההגדרות, האמת לא יודעת למה אצלי הוא בעברית, לא יודעת, יכול להיות שעשיתי תרגום, אני אפילו לא זוכרת למה, בכל מקרה תמיד אפשר לעשות לחצן ימני ולעשות תרגום לעברית, והוא יתרגם את זה לעברית, בסדר? אז זו הייתה השאלה הזאת, ואת מקסימה, תודה, חמודות, איך נכנסתי לסקר הראיתי, משחק זיכרון אני אשלח לכם את הקישור גם, בוודאי, קישור לקבוצה בוואטסאפ, אז מי אני לא יודעת אז איך הגעתם לפה, אולי קיבלתם את הקישור מקבוצות אחרות בשמחה, אז אני עוד מעט, אני מקווה לא לשכוח, אני אשלח לכם את הקישור לקבוצות, יש אלפי מורים בקבוצות, אז אתם מוזמנים להצטרף גם. סליחה, רק אני לא ראיתי את הסקר, איפה הוא היה? הוא פה למטה. הוא בצ'אט? כן, לא בצ'אט, הוא לא בצ'אט, הוא בתוך כאילו חלונית של פדלט, אז הנה עוד מישהו עשה פה סקר, ובעצם כל תלמיד יכול גם לעשות סקר, אז אפשר לעשות עם זה גם איזשהו משחק או פעילות. יופי, אז זה ראינו את הנושא של הפדלט. אני רוצה, שוב הנושא של בינה מלאכותית, אני אישית מאוד מאוד אוהבת, אפשר כל מיני כלים, להפעיל את התלמידים ולעשות איתם פעילויות שקשורות ליצירת תמונה, זה קצת תלוי בגיל ולכן אני נזהרת להרחיב על זה יותר מדי, יכול להיות שאפשר לבקש אישור הורים, זאת אומרת בעיקר אנחנו צריכים אישור הורים לילדים מתחת גיל 13 בכלל אסור, ילדים מעל גיל 13 אנחנו צריכים אישור הורים, אבל אם אני עושה עכשיו, אני עושה פה בכיתה איזושהי הדגמה, אני יכולה להראות לכם דוגמה, אני אתחבר רגע לחשבון שלי של ליאונרדו, זה כלי שאני מאוד מאוד אוהבת של יצירת תמונות, זה כלי חינמי, אבל צריך להתחבר, כמו הרבה מאוד כלים, פשוט כל מה שצריך לעשות זה בעצם להתחבר לחשבון עם חשבון גוגל, אז אני אומרת שוב, ליאונרדו, עשיתי מפגש רק על זה, במסגרת המפגשים שעשינו, אז אחד המפגשים היה על יצירת תמונות בבינה מלאכותית, ונתנו שם מלא רעיונות על איך אפשר להשתמש בבינה, ובעצם ליצור תמונות, זה הדרכה שהיא בתשלום, אמנם תשלום סמלי, אבל לא כמו, זה הדרכה מסוג אחר. לא מנחות כאלה?
יש לי הרבה מאוד הדרכות, כן, הכל בתשלום סמלי, אבל אז לא, אבל איפה זה רשום? בקבוצות שלי אני מפרסמת אותם, אז... אני בקבוצה שלך, אני עכשיו בקבוצה שלך. עכשיו בקבוצה, מצוין. בסדר, אז אני רוצה רגע רק להדגים לכם דוגמה למשהו שאפשר לעשות עם תלמידים בבינה מלאכותית, לדוגמה. בתחילת השנה, אני מחנכת בחטיבת ביניים, ואני בתחילת השנה אמרתי לתלמידות שלי, תחשבו על ראשי תיבות תשפ"ד, תהא שנת, כל מיני. אז הם היו צריכות לבחור איזה שהם ראשי תיבות, ואז אני אראה לכם דוגמאות בעצם לתהליך החשיבה שעשיתי עם התלמידות, בסדר? לדוגמה, אני אומרת שוב, עשיתי את זה בחטיבה, אפשר לעשות את זה גם ביסודי, אבל הרעיון הוא שאני בעצם מפעילה את זה בחשבון שלי, ועושה את זה ביחד עם התלמידים, אז זה יכול להיות מאוד נחמד. אז זה דוגמה לכל מיני דברים שעשיתי עם התלמידות. הם בחרו, תהא שנת פתיחת דף חדש לדוגמה. ואז בעצם הם היו צריכים, גם את זה נעזרנו בתרגם, פתחנו גוגל תרגום, והם היו צריכים להגיד, אוקיי, מה אתם רוצות? איך אתם מדמיינים, או לא משנה, בנים, בנות, איך אתם מדמיינים את התמונה שאתם רוצים ליצור, שיתאים למשפט, תהא שנת פתיחת דף. ואז הם התחילו להגיד, אז אנחנו רוצים דף קרוע ודף שלם. אמרתם, אהבתם את התוצאה? לא אהבנו. אז אמרנו, אוקיי, אז חזרנו חזרה, זה נקרא פרומפט, חזרנו חזרה לשנות את אותה הגדרה, את אותה הנחיה של הפרומפט, מה אתם רוצים? בואו נשנה. אז הם ביקשו שזה יהיה שינינו עוד כל מיני מילים, ואז ביקשו בספרייה. וביקשו ילדים חמודים. כל פעם שינינו עד שהגיעו לתוצאה שהם אהבו, הם מאוד אהבו, במקרה הזה את הילדה הזאת שיושבת ופותחת דף חדש. דוגמה אחרת, זה עוד כל מיני עבודות שעשינו, מי שמכיר, אני עושה כל שבוע חידה שקשורה לפרשת שבוע, אז גם זה יש בקבוצות שלי. איך קוראים לאתר? זה נקרא ליאונרדו. בסדר, יש לו... וזה גם חינמי? מה? הוא חינמי, יש לו 150, איך שתקראו לזה, אסימונים, תוקונים בעצם שמתחדשים כל יום, ולכל תמונה יש מחיר, זה לפעמים 4, לפעמים 6, לפעמים 8 שיוצרים, ואז בעצם זה מתחדש כל לילה, זה נחמד. אז זה קבוצה אחרת, כיתה אחרת רצתה, תשפ"ד, תהא שנת פריצת דרך. אז אמרתם, טוב, מה אתם מדמיינות? איזה דרך אתם רוצות? ואז הם ביקשו שזה יהיה ביער, ושזה יהיה אפלולי, ושיהיה ככה, ואחר כך הם רצו עם מנעול, והם ממש לא אהבו, ובעצם יש פה המון שיח, והמון ככה דיבור ודמיון, אז זה משהו שיכול להיות מאוד מאוד נחמד. יש לנו תהא שנת פתיחת דלת, אז הם בחרו איזושהי דלת קסומה, תהיה שנה פשוט דבש, הלוואי, כן, זה מה שביקשנו לפני חודש וקצת, אז גם עכשיו אנחנו מבקשים הלוואי, יהיה לנו המתקה של כל המצב, אז גם כאן, בהתחלה הם ביקשו דבש, מפל של דבש, ואחר כך דבורה וכולי, ובעצם זה תהליך שעושים עוד פעם ועוד פעם, אני אומרת, יש לזה הדרכה נוספת, אבל ככה רציתי לתת לכם דוגמה. איפה כותבים את המילה שלפיה יש תמונה? אז בואו נעשה הדגמה אחת, אני הולכת, בעצם זה הדף הראשי של ליאונרדו, אני אגיד את זה ממש במשפט, זה לא היה בתכנון, ובעצם יש פה כל מיני מודלים, כל מיני סגנונות של ציור שאם אנחנו רוצים ליצור. אז אם במקרה הזה אני מאוד אוהבת את האופציה הזאת של האנימציה, אני מבקשת ממנו ליצור תמונה בסגנון הזה, ואז בואו נחשוב לדוגמה אם אנחנו רוצים, מה אתם רוצים שניצור תמונה של מה, אני אעזר גם פה בתרגום, נעשה ממש דוגמה אחת. תזמינו משהו, מה בא לכם שניצור? איזושהי, אולי זריחה, איזושהי תקווה, אז נעשה זריחה בנוף של טבע, יכול להיות אווירה נעימה, אני יכולה לבקש איכות גבוהה, בסדר, כל מיני מילים שלומדים איך להשתמש בפרומפט כדי שהוא יהיה מדויק יותר, ושוב, לא תמיד מה שאנחנו נכתוב זה יהיה בדיוק מה שאנחנו רוצים, אפשר להוסיף לדוגמה דמויות או צללית של דמויות מול זריחה, בסדר? רק אני ככה באמת נותנת איזושהי דוגמה, ברגע שסיימתי להגדיר את מה שאני רוצה, אני מעתיקה את הפרומפט, חוזרת חזרה לליאונרדו ומדביקה פה את הפרומפט ומבקשת ממנו לייצר לי את התמונות, לוקח לזה כמה שניות, בין 20 ל-30 שניות, והוא יוצר במקרה הזה 2, למה? כי ביקשתי פה 2, ככל שתבקשו יותר זה מבזבז במרכאות יותר אסימונים, לא במרכאות, אלא בעצם משתמשים.
והנה זה התמונות שהוא יצר. אם אהבתי אני יכולה להוריד, אם יש משהו שאני רוצה לדייק אז אני אחזור חזרה ואני אשנה כאן את המילים, או יבחר סגנון ציור אחר. אני אראה לכם לדוגמה על אותו פרומפט, אני יכולה ללכת לדוגמה לסגנון ריאלי יותר, אמיתי יותר, ריאליסטי, אותו פרומפט יצא לי תמונה אחרת לגמרי, אז זה נחמד. האתר חינם, ההורדה של התמונה היא ממש לא בתשלום. הנה לדוגמה, אם אני רוצה את התמונה הזאת, יש לי פה כפתור הורדה והוא יורד אליי, אז הנה אותו פרומפט בסגנון הרבה יותר אמיתי, שפחות נראה מצויר. אז שוב, יש הדרכה שלמה רק על זה, זה באמת משהו שאני אוהבת מאוד, כל הנושא של בינה מלאכותית, ליצור, לעשות מזה דברים טובים וחיוביים. בטוח לתת לתלמידים להשתמש בזה? אז אני אמרתי בהתחלה, מה שעשיתי עכשיו זה הדגמה איך להשתמש, איך לעשות את זה בכיתה, בחשבון שלי, ביחד עם התלמידים. לא אמרתי להכניס את התלמידים לזה. אם יש לכם תלמידים גדולים, אישור הורים להשתמש בזה. האם תלמידים לא מתחברים לכל מיני חשבונות, אז לא אמרתי, אז בוודאי שכן, אבל שוב אנחנו לא, זו לא הייתה המטרה. המטרה היא לתת כל מיני רעיונות לאיך אפשר לשדרג שיעור, איך אפשר לעשות את השיעור ככה נחמד יותר וחווייתי, ובעזרת השם שהתקופה הזאת תהיה לנו תקופה טובה ובשורות טובות. אני אעצור את ההקלטה, ומי שתרצה עוד שאלות או עוד רעיונות, כל מי שבקבוצות, רגע אחד, אני אשלח לכם עכשיו בצ'אט מי שלא בקבוצה כדי שתוכלו לקבל את ההקלטה, ופשוט תצפו עוד פעם ומוזמנים ויעזר בזה, אז אני מאחלת לכולם ערב טוב. תודה רבה. תודה רבה.